שלום, אני דוקטור שוק, והיום אני רוצה לדבר איתכם על דורבן בכף הרגל ועל הטיפול הייחודי שפותר אתכם מהכאבים בזמן קצר, ללא תרופות וללא ניתוח. בעבר, כשהיה מגיע אליי מטופל עם כאבים בכף הרגל, במיוחד כאלה שמופיעים מוקדם בבוקר ומקשים את הקימה מהמיטה, הייתי נותן לו כדורים נגד כאבים, נוגדי דלקת, זריקות וכמובן פיזיותרפיה. לרוב זה לא היה עוזר, ואחרי כמה שבועות של סבל, הייתי מפנה אותו לביצוע ניתוח לא פשוט שההחלמה ממנו אורכת שנה ולא בהכרח פותר את הבעיה. עד שגיליתי את הטיפול בגלי הלם של רפואות. בהתחלה חשבתי שמדובר במכשיר קטן שקיים במכוני פיזיותרפיה, אבל אז הבנתי שמדובר במכשיר גדול ועוצמתי שנותן תוצאות ארוכות טווח ב-90% מהמקרים, כמו שאף טיפול אחר לא יודע לתת. היום אני שולח את כל המטופלים שלי לטיפול בגלי הלם, והם חוזרים אליי בדילוגים להגיד תודה. התקשרו עוד היום לאחת מ9 מרפאות הפרוסות בכל רחבי הארץ וקבעו תור לאבחון. שמים סוף לסבל ולכאבים. רפואות, טיפול בגלי הלם.